כבר דיברו על כך שאין רפורמה. אמר את זה כרמל שאמה בצורה הכי מפורשת שבעולם. יושב ראש מועצת מקרקעי ישראל לא כל כך רצה לומר את זה, אבל יושב ראש הוועדה שעסקה בחיקוק ושבעצם הוביל את כל העניין אמר את זה בצורה מפורשת. אמר את זה גם ירון ביבי. גם הדגישו את הסיבה. והנה הרפורמה הזאת תקועה ללא אפשרות חילוץ. והסיבה, תראו, זו סיבה פרוזאית, שלא הצליחו להגיע עדיין להסכם על תנאי העבודה של העובדים במינהל מקרקעי ישראל, הדורשים, בין בצדק ובין לא בצדק, להיטיב עמם בהפיכתם לעובדי רשות ממלכתית במקום עובדי מינהל ממלכתי. הדבר היחידי שבוצע עד היום על ידי הממלכה הוא הקמתם מחדש או מינוים מחדש של חברים אחרים למועצת מקרקעי ישראל, שנשארת באגב באותו שם בדיוק, כי זה לא מועצת המינהל, זה מועצת מקרקעי ישראל, זה לא מועצת הרשות, זו מועצת מקרקעי ישראל. זה הגוף, רבותיי, שקובע את מדיניות המינהל, שהיא בעצם מדיניותה הקרקעית הלאומית של המדינה הזאת. ואין היום מדיניות. מה שיש היום, ואני אומר לכם את זה כמי שהיה חבר מועצת מקרקעי ישראל, ואיתי נחום איצקוביץ' ועוד כמה אנשים שנמצאים פה בחדר, יש אגרגציה, יש צירוף של כל מיני החלטות שונות ומשונות של המועצה, שזה בעצם מדיניות, אין ספק. מעולם לא התקיים במועצת מקרקעי ישראל דיון בנושא המדיניות הקרקעית של המינהל, או המדיניות הקרקעית של מדינת ישראל. מעולם לא התקיים. אני אגיד לכם יותר מכך. סליחה, החלטה מספר 1, נכון ירון, אני מסכים, ב-1965 שזה היה לפני שבועיים. נכון, והארץ לא תימכר לצמיתות, נכון, זה מדיניות. 65, כמה זה? אתה לא היית, ואני הייתי ילד אולי. בדיוק בגילך, נו יפה, נו טוב. נולדת לתוך מינהל מקרקעי ישראל, אתה רואה? אני אגיד לכם עוד כמה דברים, שאולי אתם לא יודעים אותם, ואני אגיד אותם. מעולם לא הגיש חבר מועצת מקרקעי ישראל הצעת החלטה למועצה. שמעתם מה שאמרתי? רגע, את חדשה? אוקיי, טעות, לא מעולם. מאז שאני מכיר את המועצה, איפה אני? לכו למינהל מקרקעי ישראל, תחטטו בתיקים ותראו מי היחידי שהגיש הצעות. אומנם שרגא בירן אמר 70 שנה, אבל לא חשוב, לכו ותראו. אבל אני לא מתהלל, אני אומר, לא הגישו. מי שמכין סדר היום זה, עד היום אני לא יודע מי, כי אף אחד לא הזדהה. אבל מי שמגיש את סדר היום, זאת הנהלת מינהל מקרקעי ישראל ופקידיה. הם מחליטים מה המועצה תחליט. אין פרוטוקולים מישיבות מועצת מקרקעי ישראל, אתם יודעים את זה? אני דרשתי שבכל ישיבה יובא פרוטוקול מהישיבה הקודמת, כמו שמקובל בדירקטוריונים, ויאושר על ידי חברי המועצה, כי מי שכותב את הפרוטוקול, אנחנו לא יודעים. אין פרוטוקול, לא היה מעולם פרוטוקול שאושר על ידי המועצה. יש סטנוגרמות, אבל אין פרוטוקול. מי שלא מקדיש את עצמו לעניין של לימוד החלטות המועצה ומה שקורה במנהל, אין לו מושג, הוא לא יכול לצאת מתוך התוהו ובוהו שקיים שם. במכון שלנו, מזה 3 שנים, אנחנו עובדים על נושא של רפורמה קרקעית. הקמנו צוות התנדבותי, שכלל 10 אנשים, אני דיווחתי על זה בשני הכנסים הקודמים. הסכימו להכניס כמה דברים מתוך ההצעות שלנו, בין השאר בתפקידי הרשות הוסיפו את העניין של דיור בר השגה, של affordable housing, וזה דבר שאנחנו טבענו אותו והצלחנו בו, ולכן אנחנו מנסים להמשיך איתו בצורה הכי אינטנסיבית שאפשר, ולשמחתנו אנחנו באמת מקבלים את שיתוף הפעולה המלא של צמרת משרד הרווחה והשירותים החברתיים. בתיקון לחוק, אחרי מאמצים קשים מאוד של המערכת ההתיישבותית,
אז הכניסו איזה משהו, אני מרפרף כזה, שקשור לעניין של פתרון בעיית ההתיישבות. וכולם נאחזים ב-979, היא בבג"ץ. קמו כמה חברים ואמרו בוועדת הכלכלה של הכנסת, ויש פה אנשים שהיו בישיבות האלה ושמעו את זה, בואו נעשה עוקף בג"ץ, מה קרה? זה לגיטימי לגמרי שוועדת כנסת ושכנסת תחליט החלטות מסוימות שלא פוגעות בדיון בבג"ץ. אבל היה קל מאוד להתחמק, מפני שממשלת ישראל לא יודעת להתמודד עם הבעיה, ותראו איפה אנחנו עומדים היום. אז נכון שחלק גדול מאנשי ההתיישבות מודים היום שאם לא הוויכוחים שלהם ואם לא עיניים גדולות של חלק מהם, יכול להיות שהעניין היה נפתר מזמן, כי היו הצעות לפתור את הבעיות האלה, אבל לא משנה מה שהיה. אנחנו עומדים היום במצב כזה שהעניין לא נפתר, אנשים ממורמרים, אנשים כועסים, ולט מן דפליג, שגם למושבים וגם לקיבוצים, יש זכויות על הקרקע שהם יושבים עליה. אז בא לנו היום השר, ומספר לנו על הצעה חדשה שהוא הולך להציע, שראיתי איך פה כמעט כולם קפצו לשמיים. טוב, נתמודד עם העניין הזה, ואני בטוח שיתמודדו, אבל זה לא מוביל לפתרון, ואני אומר לכם שוב פעם, זה לא יוביל לפתרון. אין סיכוי שזה יוביל לפתרון הבעיה. כי צריך מישהו בעל אומץ שיקום ויגיד, זאת משימה לאומית. יש לנו ממשק עם נושאים אקטואליים רגישים בכלכלה הישראלית. והנושא הקרקעי היום הפך להיות אחד המרכיבים הדומיננטיים ביותר של הכלכלה בישראל. אין מה לעשות, זה המצב. ועל אף שאנחנו משתדלים להתמקד במדיניות ולא לפרוט אותה לערכים נדל"ניים, אנחנו רואים למשל שהכתבתו האחרונה של בנק ישראל בעניין גובהן של המשכנתאות והחלטות משקיות אחרות, אחת משמעותן, השפעה חדה על המערך החברתי בישראל. על יכולתם של צעירים להתגורר בביתם, וזו הפעם הראשונה שכינוס גדול כל כך מייחד את עצמו לדיון בנושא כל כך חשוב לחברה הישראלית. עד עכשיו, כמעט שום ממשלה בישראל לא עשתה שום מהלך לכיוון הזה. שום מהלך. אז אמנם הצלחנו להכניס לתיקון 7 לחוק את הנושא של דיור בר השגה, ועכשיו הרשות ירון, כשתקום, תעמוד למבחן קשה בעניין הזה, ואני מבטיח לכם שאנחנו במכון נמשיך לעקוב אחרי הצעד צעד, האם באמת יוזלו הדירות בישראל? נדמה לי כי בינתיים קורה ההפך. לאור כל אלה, אני רוצה לבקש להציע לכינוס היום בשינוי לכנסים הקודמים, לקרוא קריאה גדולה, לא לקרוא, אלא לקרוא קריאה גדולה לממשלת ישראל בנוסח הבא. ואני מקווה שתסכימו איתי. בהיות הקרקע משאב במחסור, בעיקר באזורי ביקוש, קורא הכנס לממשלת ישראל להפעיל מיד מדיניות קרקעית לאומית בעלת משמעות חברתית, במסגרתה יינתן מענה של דיור בר השגה והתחדשות עירונית לאוכלוסייה החלשה, ולהשגת פתרון ראוי, מיידי ושוויוני לבעיית קרקעות ההתיישבות. המכון לחקר מדיניות קרקעית של קרן קיימת לישראל מעמיד את כליו המקצועיים לרשות הממשלה ליישום מטרות אלה, ואם תסכימו איתי, תסמכו עליי שאני אעשה להם את המוות כדי שהדברים האלה יזוזו קצת קדימה בתמיכתם שלכם.